שלום לכם, היום בכנסת, יום שלישי, ג' בסיוון, 23 במאי. הכנסת בימי רצף דיונים על תקציב המדינה לשנים 2023-2024. במוקד, התקציבים המופנים לחברה החרדית והוויכוח על לימודי הליבה ומימון המדינה של בני הישיבות. יושב ראש ועדת הכספים הציג את התקציב במליאה, וזה מה שאמר. אחי החרדי יותר ממני, יותר חרדי ממני, היה במלחמת שלום הגליל, היה בקרב בסולטן יעקוב, סכנת נפשות, היינו בטוחים חס וחלילה שהוא נהרג בקרב הזה. הוא התנדב. חרדי, חרדי, אתם רואים אותו, אז תצעקו לו פרזית, לך לצבא. שזה מה שהיה, גרנו בתל אביב, אז זה מה שצעקו לו. הוא חזר מהקרב בסולטן יעקוב, חברים שלו נהרגו שם. הילדים שלו יקבלו חצי משכורת וחצי תקציב ממה שיאיר לפיד מקבל. זה שהיה בעיתון במחנה. אחי לא יקבל הילדים שלו את הכסף הזה. כן, הדברים כאמור ברקע המחלוקת, לאן התקציבים הולכים בחברה הישראלית בימים הללו. במקרה שלא במקרה, אתמול הריבית במשק הועלתה שוב, הפעם, בפעם העשירית צריך לומר, ברציפות, והגיעה ל-4.75%. גם הלחם התייקר, והשבוע, באמת, אתם יודעים, השבוע הכלכלה נמצא על ראש שמחתנו, כי מצד אחד יש תקציב, ומן הצד השני, עליות מחיר. אנחנו רוצים לצרף אלינו את פרופסור אשר בלס, לשעבר הכלכלן הראשי בבנק ישראל. שלום לך, אשר בלס. שלום, ערב טוב. בוא נדבר על, על היוקר, יוקר המחייה, הריבית הזו, ששוב פעם, נגיד, בנק ישראל מבקש לעלות כדי להילחם אולי ביוקר המחייה, אבל בסוף האנשים מתקשים לסגור את החודש, האנשים מתקשים לעמוד במה שמתחייבו לו, במשכנתה, בהלוואות. שוב, 0.25% עולה עוד ועוד. זו הדרך להתמודד, פרופסור בלס? בלס. כן, מה שהנגיד עושה, בדומה לנגידים בארצות אחרות, הוא מעלה את הריבית כדי להילחם באינפלציה, שהרימה ראש כבר לפני שנתיים, אפשר לומר. אנחנו נמצאים בתוואי מסוכן, ולמעשה אין ברירה מאשר להעלות את הריבית. עם זאת צריך לומר שהייתה אפשרות של העלאה יותר גדולה הפעם, אולי ל-5%, בסופו של דבר הוחלט על העלאה מתונה יותר של 0.25%. כן. איזו דרך יש לנגיד בנק ישראל, או בכלל הממשלה, להתמודד עם יוקר המחיה שהוא לא באמצעות עליית הריבית? הייתי מפריד בין הנגיד לבין הממשלה. הכלי העיקרי שבידי הנגיד הוא העלאות הריבית. הממשלה לעומת זאת יכולה לנקוט בצעדים פיסקליים, בצעדים שהם עודדי צמיחה, בצעדים שפועלים להפחתת המחירים, להחלשת כוח הכוחות שהם לא תחרותיים במשק, ויש כאן מכלול של צעדים שהממשלה יכלה לנקוט בהם, והיא נוקטת בהם פחות ממה שניתן היה לצפות. אז נגיד בנק ישראל עושה את הצעד הזה כי הממשלה לא עושה את מה שהיא צריכה לעשות? אומר זאת כך, כשהמדיניות המוניטרית צריכה לשאת בעיקר הנטל, אז התוצאות פתאום. יחד עם זאת צריך לומר שבארצות רבות, בחוץ לארץ, גם שם ציפינו להעלאות ריבית. כן, מה עוד יכול הנגיד לעשות, אתה יודע, בעוד כמה חודשים שאנחנו נראה שהאינפלציה עדיין ממשיכה להיות בשיאה, מה הוא יכול לעשות? האם זה הנשק הכי כבד שלו, או שיש נשקים מה שנקרא אחרים? זה הנשק העיקרי שיש לו למעשה, ואנחנו צריכים לזכור שהאינפלציה היום בפועל במדינת ישראל היא גבוהה מ-5%. זאת אומרת, הריבית הריאלית היא שלילית. מי שלווה כספים ב-5%, ב-6%, יחזיר את הכספים האלו כשערכם הריאלי נמוך יותר.
ולכן עדיין הריביות שעלו עדיין לא גבוהות באופן ריאלי. אני ער לכך שבכל זאת זה עשה מעשה מבחינת התזרים של אנשים שמחזירים משכנתאות, אבל הצעדים האלה וההשפעות האלו אמורות למתן ביקושים. זאת אומרת, מי שקשה לו, ובאמת קשה לו, להחזיר משכנתה, מן הסתם יצרוך פחות, וזה ישפיע על האינפלציה במשק. כן, הזכרנו קודם לכן את המצב ואת הנתון, שהלחם גם התייקר, זו גם תוצאה של האינפלציה? היא בוודאי, התוצאה היא נגזרת מהעלאות של מחירים גם בארץ, גם בחוץ לארץ. אנחנו צריכים לזכור שהיה פיחות לא קטן של הדולר ושל מטבעות אחרים ביחס לשקל בחודשים האחרונים, וזה גם השפיע לרעה. לפני שנה בערך, שער החליפין לא היה 3.65, הוא היה אולי 3.30, 3.40, ולכן חיטה שמיובאת מחוץ לארץ, גם אם זה אותו סכום בדולרים, מדובר ביותר שקלים. כן. וגם זה משפיע על העלאת המחירים של הלחמים ושל מוצרים אחרים. פרופסור בלס, אנחנו כאמור נמצאים בשיאה של החקיקה, של חבילת החוקים, חבילת תקציב המדינה, חוק ההסדרים, תקציב צריך לומר דו-שנתי. זה משהו שעשוי לסייע ביוקר המחיה, או שאין קשר בין הדברים? מוקדם לומר לגבי הטווח הקצר, התקציב יותר מדאיג באשר לטווח הארוך, במובן שבטווח הארוך רצוי לעודד תעסוקה, כניסה לשוק העבודה, וחלק מהתקציבים שדובר להם אינם פועלים למרבה הצער בכיוון הזה. כן, אתה יכול לומר לנו, לצופים, על דברים חיוביים שמצאת בתקציב? התקציב היה יכול להיות יותר גרוע במובן שאין כאן הפקרות טוטלית מבחינת עמידה ביעדי גירעון. יחד עם זאת, התקציב בנוי על כך שתהיה צמיחה מסוימת שלא בטוחה אם היא תתרחש, והתקציב לא שם מספיק דגש על מנועי הצמיחה שיכלו בטווח היותר ארוך לתרום לצמיחת המשק. כן. אתה יודע, היו הרבה ביקורות בימים האחרונים על התקציב, שהוא הולך למגזר החרדי, שהוא הולך לישיבות, שהוא הולך לאברכים, שהוא הולך למוסדות שלא מלמדים בהם ליבה. היחסים האלו בחברה הישראלית בין החילונים, בין החברה הממלכתית החילונית לבין הממלכתי חרדי, או החברה החרדית, איך שנרצה לקרוא לה, זה רק הולך לכיתוב. אתה רואה בתקציב הזה כתקציב סקטוריאלי, כתקציב שעשוי, וכמו שאומרים מתנגדי הממשלה, תקציב שהוא בגדר ביזה, בגדר של שוד הקופה הציבורית? אני חושב שאם המדינה מממנת את החינוך של הילדים במדינת ישראל, יש לה זכות לעמוד על כך שתכנים בסיסיים ייכללו במערכת הלימודים. וככל שניתן תקצוב מלא ללא ההתניות האלה, הדבר הזה הוא פחות אחראי, והוא בלשון המעטה לא תורם לצמיחה בטווח הארוך. כן. פרופסור אשר בלס, לשעבר כלכלן ראשי בבנק ישראל, תודה רבה לך על השיחה הזו. תודה לך ולמאזינים. הרבה זמן לא שמעתם את המילה הזו, שביתה, אבל עכשיו מדברים על עוד אחת כזו, הפעם שכבת כיתת י'. יושב ראש ארגון המורים רן ארז טען כי המסע ומתן מול האוצר מתקיים מעל שנה ללא כל רצון אמיתי מצידו של משרד האוצר, להביא להסכם. זו הטענה של רן ארז. גם שר החינוך היה על המוקד של רן ארז, וככה הוא נשמע בראיון לוויינט. אוקיי. אבותיו, סבא שלו היה בריגדיר בצבא הבריטי, קנה אדמות כדי ליישב יהודים פה. ומה הוא עושה? הוא מרחיק את היהודים מפה. כי אם אין להם חינוך, הם לא יחזיקו מעמד, לא יהיו שורשים במדינה. אני חרד למה שקורה במערכת החינוך, ואני דואג למורים ולתלמידים. הוא היום שר חינוך, מחר יהיה משהו אחר, אולי מחרתיים משהו אחר. אנחנו נשארים ליבו פה. ליבו לא במקום הנכון, רנר? מה? ליבו לא במקום הנכון? ליבו הוא בכבוד שיש לו כשר.
כן, זה רן ארז, שר החינוך יואב קיש, לא נשאר חייב, ואמר, התבלבלת, יש לי כבוד רב למורים, יש לי כבוד מועט למי שפועלים בניגוד מוחלט לטובת עתידם ולטובת עתיד ילדי ישראל. מכתבך הזה שהוא ניסיון נוסף להרתיע אותי מלפעול לטובת החינוך בישראל, לא יעלה יפה, כך כתב יואב קיש לרן ארז, מכתב, צריך לומר, מכתב פומבי. אנחנו רוצים לצרף אלינו עכשיו את ארי קפלן, סגן יושב ראש הנהגת ההורים הארצית. שלום לך. שלום וברכה. אז שביתה, כאמור, לכיתות י', מה הטענה של רן ארז? אתה מבין אותה כסגן יושב ראש הנהגת ההורים? כיושב ראש ארגון ההורים בירושלים, אני רוצה להגיד לך, שקודם כל אני מתנצל ומצטער, לא מתנצל, מצטער, שבכלל גם רן ארז וגם שר חינוך בכלל מגיעים לכאלה טונים. אחרי זה אנחנו באים בטענות לילדים שלנו שהם מדברים בצורה לא ראויה, לא מנומסת ולא מכבדים אחד את השני. זו הדוגמה הבסיסית. אז איך נוכל לדרוש מהילדים שלנו? זה הדבר הראשון. דבר שני, הטענה שלי לרן ארז היא, גם אם אתה צודק, ואני חושב שהוא צודק בהרבה מאוד דברים, לא יכול להיות שהמורים כבר שנה ללא הסכם שכר, אבל תן לסיים את השנה כמו שצריך. זה ילדים שסבלו בקורונה, יש פה ילדי י"ב, יש פה, זה לא שאם אתה משבית רכבת, אתה תתפוס את הרכבת הבאה, או משבית טיסה, אתה תתפוס את הטיסה הבאה. זה מסיבת סיום, זה משהו לכל החיים. זה מסעות לפולין, זה משהו לכל החיים. זה דברים שלא יחזרו. אני, מהבחינה הזאת, אני קורא לו, תן לסיים את השנה. אתה לא רוצה, אתה רוצה, אחרי זה, אל תפתח את שנה הבאה. תודיע, אני מעכשיו לא פותח את שנה הבאה. זה אני יכול להבין, גם כן. אם לא מסכים. זו איזו שיטה להבין. מוכרת, אריק, שבסוף שנה מבצעים שביתות, ואז גם הדבר הזה נגרר לתחילת ספטמבר, לתחילת השנה הבאה. אנחנו מכירים את זה, אבל אני רוצה ככה לדבר איתך, כי ראינו את יפה בן דוד, בהסתדרות המורים, מצליחה להביא הישג למורים שנמצאים בהסתדרות המורים. רן ארז עמד בצד וחיכה שיגיעו אותו להסכמות, ולא הגיעו אותו להסכמות. אז אתה רואה אותם, המורים שם שונים מהמורים ששייכים להסתדרות המורים? אני אמרתי, רן ארז, אני חושב שהוא צודק. אני חושב שמשרד האוצר צריך לפתוח את הכיס. מדובר בילדים, במורים של הילדים שלנו. ואתם כהנהגת, ואתם כהנהגת הורים, באים לקראתו, באים לעזרתו של רן ארז? התפקנו עם רן ארז, ואנחנו אמרנו לו, תן לסיים את השנה. אני אומר באופן אישי, כיושב ראש ארגון ההורים בירושלים, אם לא יחתמו איתם על שכר ראוי והוגן, אני אתמוך בהם שלא יפתחו את שנת הלימודים. אני אומר את זה חד וחלק, כהורה, כי אני רוצה שיהיו לי מורים איכותיים, מורים שבאים מתוך לא רק אהבת המקצוע, אלא באמת יודעים שבסוף החודש יש להם שכר ראוי והוגן. ולכן אני תומך לגמרי בדרישות של רן ארז על העניינים האלה. אני לא תומך כרגע במה שהוא עושה לילדים שלנו. חד וחלק. אז שוב, אתה אומר, אריק, אתה אומר שיחכה לספטמבר, שיחריז מעכשיו על שביתה לספטמבר. אבל אנחנו מכירים את המציאות, ואם רוצים שהדברים יקרו, אולי צריך, אתה יודע, לדאוג שהדברים האלו גם יקרו. אתה מדבר על זה שהרצון הוא נכון, המטרה היא נכונה, אבל הדרך שרן ארז לא נכונה. אני חושב שאנחנו כהורים נצטרך, אני אקרא לחברים שלי, לתמוך בשביתה כזו בספטמבר. אני אומר חד וחלק, אני רוצה מורים טובים, אני רוצה שיריבו על כל משרת הוראה ולא יחפשו בנרות מי יבוא להשלים. היום המצב הפוך. היום כל מי שכמעט הולך על שתיים ונושם, יכול להיות מורה או גננת, איש הוראה, שזה בעצם מי שנמצא עם הילדים שלנו מהבוקר עד הצהריים ולפעמים עד 3-4. סליחה, זה לא שפוי לגמרי. בכל מקום, בכל עבודה נורמלית, כן. מתייחסים לעובד. טוב, איך אתה מעריך שכל האירוע הזה יסתיים בסוף? בסוף זה מסתיים, הבעיה שבינתיים הילדים שלנו נפגעים. ועוד פעם, זה לא רכבת שיתפסו את הבאה, ילד שיפסיד מסיבת סיום, זה משהו לכל החיים. יפסיד אירוע, נסיעה לפולין, זה משהו שהוא לא ישלים יותר. לכן אנחנו חייבים, ואני פה קורא גם לשר החינוך, גם למשרד האוצר, תשבו עד שישבו, עד שיהיה אשן לבן, חד וחלק, וזה לא מה שקורה היום.
אני חושב, אני מרגיש שמזלזלים פה ועושים עוול למורים. וחבל, פשוט חבל מאוד. כן, אריק אפלן, סגן יושב ראש הנהגת ההורים הארצי, תודה רבה לך על השיחה הזו. תודה רבה. זהו, אנחנו מסיימים את היום בכנסת. מליאת הכנסת תמשיך ותפעל בדיוני התקציב לשנים 23-24 כאמור. הצבעות רבות יהיו לפניהם של חברי וחברות הכנסת. בחבילת החוקים הזו של תקציב המדינה וחוק ההסדרים, אנחנו נמשיך לשדר לכם את זה במליאת הכנסת. שיהיה לכם המשך יום נפלא, להתראות.